אז למעשה חלמתי על נפרדות, וכשאני מתעוררת כל הנפרדות נעלמת. הנפרדות כאילו נעלמת, אבל היא חוזרת להיות מה שהיא הייתה לפני שהיא הייתה. האנשים שבחלום, מה הם היו לפני שחלמת אותם? את. אז הם חוזרים להיות את. אני רוצה לשאול שאלה. זה בדיוק לחזור להיות אלוהים. מה זה לחזור להיות אלוהים? לחזור להיות מה שהיית לפני שהיית. לפני שנהיינו כל הדברים האלה, כיסא, בן אדם, זה מה היית לפני כן? לפני כן היית אלוהים, היית אחד, היית אחדות. להיעלם, שאני אומר לך, להיות אלוהים, הכוונה היא להגיע לחוויה שבה את כאילו מתעוררת מהחלום, ואת חוזרת להיות מה שהיית לפני כן. כולם מתים להתעורר מהחלום. ולהתעורר מהחלום ולחזור להיות הראשון. מה שהיית לפני שהיית, לפני שהיה הפרדה בין אני ללא אני. אז זאת אומרת שאני אתעורר רק מתי שזה שחולם אותי... הוא צריך להתעורר, נכון. אבל את יכולה לגרום לו להתעורר. איך? ואליסה בר הצפלו אותי חידה כבר להתעורר. היא צריכה לאליסה, תתעוררי אליסה, אם תצעקי חזק הוא יתעורר. אני מדבר איתך ברצינות. רבי נחמן אמר, הצעקה מולידה את המוחים. אם אתה תצעק חזק, תגיד אני חייב להבין, חייב להבין, חייב להבין, בסוף הוא יתעורר, טוב, טוב, בוא תבין. למה שהיא יותר לי להבין? זה את, מה זה הוא? בסדר, הוא בסדר, הוא הגבוה, אני הגבוה. למה שהוא יסכים ש... למה שהוא יסכים...